שלום, תראו מה יצא, קפוצ'יפ ספוי בטעם טבעי. אז סוף סוף הם הוציאו טעם טבעי שזה רק עם מלח ולא עם זווה טיבול או כל מיני דברים אחרים. אז יש לנו כאן את הצבע האדום וזו שקית קשה כזאת שככה אמורים להבדיל, וגם כתוב אפוי בענק. זה היה ממש טעים שקניתי את זה באנגליה ובארצות הברית, אז סוף סוף יש לנו בארץ. ומי שרוצה לקרוא, יוצר בטורקיה. טוב, בוא נפתח. טוב, בוא נטעם. טעמתי מאוד קראנצ'י, תשמעו. ממש טעים, מרגישים את המלח, מרגישים שזה לא טאפו צ'יפס רגיל ושזה אפוי, וממש ממש ממש אהבתי. אין פה בכלל הרבה, תראו, נסתכלו זה ככה בערך, אבל כן, אין מה לעשות. תראו איזה דק זה, אבל ממש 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 טעים, ומרגישים שזה תפוח אדמה. ממש טעים וקרנצ'י, וסוף סוף הביאו את זה לארץ. זה הכל, מקווה שנהנתם, תרשמו לערוץ, תעשו לייק ונתראה בסרטונים הבאים. ביי! ויש כאן גם 50% פחות שמן בתוספת לעומת תפוח צ'יפס רגיל.